אתמול נרצח בנתניה הצדיק הרב עמוס גואטה. צדיק שידע בדיוק מה אמרתי בתפילה, מה לא אמרתי, אבל הסיפור שבאמת גילה לי מי האדם שמולו אני עומד, היה כשהוא דרש ממני, פשוט דרש, תביא לי 2,600 שקל. באותו רגע הייתי בטוח שאותו אני יותר לא חוזר לפגוש, עד שהבנתי כמה טעיתי. את הרב עמוס גואטה לא הכרתי בהתחלה, בעיקר שמעתי שהרב יורם אברג'ל מעריך אותו. אבל מה לי ולנתניה? עוד ידעתי שהרב של מי שהייתה אשתי באותה תקופה לומד אצל הרב עמוס. יום אחד בתקופה, ממש בהתחלה, שהרב יורם נעצר, הדבר עדיין לא היה ידוע לאף אחד, אני מקבל טלפון מאותו רב, והוא שואל אותי, תגיד לי, מה קורה עם הרב יורם? באותו שלב עוד לא סיפרנו, זה היה ממש בהתחלה, מעטים מאוד ידעו, לכן מיד שאלתי אותו, למה אתה שואל אותי? והוא ענה לי את התשובה המוזרה הבאה, הרב עמוס העמיד את כולנו עכשיו, והתחיל לצעוק עלינו, מה עם הרב יורם, מה קורה עם הרב יורם? ואז הוא פנה אליי והתחיל לצעוק עליי, אתה יודע מה עם הרב יורם? אני לא הבנתי מה הוא רוצה ממני, ואיך אני קשור בכלל? ואז נזכרתי שאני מכיר אותך, ושאתה קשור לרב יורם, הבנתי שבגלל זה הוא צועק עליי, אז מיד התקשרתי אליך. טוב, אחרי סיפור כזה, הרב עמוס הפך עבורי מאדם ששמעתי עליו, לאדם שאני מוכרח לפגוש. נסעתי אליו לנתניה. ראיתי אדם שיושב במקום הכי פשוט בעולם, אדם שהמילה פשוט זה לתאר אושר ליד איך שהוא חי. מסביבו אנשים שאפילו מערכות הרווחה, בתי הסוהר, כל החברה לא ידעה בכלל איך לטפל בהם או להתמודד איתם. והוא קיבל את כולם, הוא אהב את כולם, דאג להם, האכיל אותם, הוא קרא להם בויה, הם קראו לו בויה. באותו בוקר מיירתי בתפילה, דילגתי על פסוקי דזמרה, וגם בגלל קוצר הזמן לא אמרתי את 6 הזכירות בסוף התפילה שהייתי נוהג לומר. כשהגעתי לישיבה, חיכיתי להיכנס אל הרב עמוס, אמרו לי, הרב ביקש שתתפלל לפני זה. עניתי להם, תגידו לו שכבר התפללתי. הם נכנסו אליו וחזרו אליי. הרב אמר שתאמר גם פסוקי דזמרה. טוב, הבנתי שאין טעם להתחכם, אמרתי פסוקי דזמרה. ואז הם חזרו שוב ואמרו, הרב אמר שתאמר גם את הזכירות שאתה רגיל לומר בסוף התפילה. באותו רגע הבנתי מול מי אני עומד. הוא יודע בדיוק מה אמרתי בתפילה ומה לא אמרתי בתפילה. אבל הסיפור החזק יותר התרחש דווקא בפעם השנייה. רק נכנסתי לחצר הישיבה, לחצר של הכולל שם, הרב עמוס עומד בפתח, כאילו הוא מחכה לי, הוא חייך, אז ממש דרש ממני בקול, תביא לי 2,600 שקל. האמת זה הרגיש לי קצת מוזר, זו רק פעם שנייה שאני כאן, אנחנו עוד לא מכירים, עוד לא נכנסתי אליך, כבר דורשים ממני כסף, ולא משהו סמלי, לא 50 שקל. לא תן מה שאתה